עכשיו בגלץ, אהוד בנאי. שלום לכולכם באשר אתם שם. כאן שם ומעבר לים, אהלן, ברוכים הבאים. אל זו השעה ואל זה המקום. ובתוכנית הזו הפעם אני מזמין אתכם לצאת איתי למסע רדיופוני קצר, להפליג על גלי האתר אל מעבר לים התיכון, לבקר בבתי כנסת של קהילות רחוקות ונשכחות באיטליה, פורטוגל ודרום ספרד. אבל לפני זה בואו נעשה חנייה קצרצרה באחד מאיי יוון, סקופלוס. אז נצא מיד לדרך, שעה וחצי טיסה או שלושה ימי הפלגה. קלימרה אינדקסי פרקלו, נסיעה טובה. ואנחנו עם וסיליס ציצאניס. שהוא שר סגנון שנקרא לייקה רמבטיקה. ציצאניס. Κοίτα θες, πάντα έτσι είναι η ζωή. Θα γελάς και θα κλαις,
אין לי מושג מה הוא שר שם ציצניס, אבל אני מפזם את זה לעצמי ברגעים של פיזור. תתאפס, תתאפס, וזה עוזר. ככה, לפעמים. קיץ אחד, לפני כ-15 שנה, היינו בכלל בדרך לאי אחר, אבל קניתי ברגע האחרון לפני הטיסה מדריך קטן לאי היוון. במהלך הטיסה עיינתי בו וקראתי פסקה קצרה מאוד על אי שלא שמעתי על קיומו, סקופלוס, אחד משלושת האיים הספורדיים, והוא ממוקם בצפון, לא רחוק מסלוניקי, בים האגאי. אמרתי לאשתי שנראה לי לשנות כיוון ולהפליג אליו, והיא אמרה, זורמת איתך. אז ככה נסענו כמה שעות באוטובוס מהתונה לעיר ולוס, ואחרי לינת לילה הפלגנו משם אל סקופלוס, אי ירוק בים כחול, עם עיר קטנה שיושבת על מדרון הר, סמטאות צרות, בתים מסוידים לבן, גגות צפחה, נמל דייגים ומסעדות דגים. בקצה ההר מעל העיר, במקום שנקרא קסטרו, מבצר, נגנה כל לילה להקת רמבטיקו צעירה שירים קטנים ומקסימים אל תוך הלילה עד 4 לפנות בוקר. היה לה רמבטיקו שלהם צליל שונה שלא הכרתי, פחות כבד, יותר כזה קליל, קופצני. התיירים שישבו במקום היו קצת אדישים מדי לטעמי לנגינה ולשירה הנפלאה של הלהקה הזאת. אחרי כמה ימים מצאתי באחת הסמטאות של העיר בדוכן דיסקים אלבום שנקרא לייקה רמבטיקה, ולשמחתי היה שם את הסגנון הזה של הלהקה המקומית, וכך גם התוודעתי אל המוזיקאי וסילי ציצניס, שנולד ב-1915. בילדותו הוא ניגן על המנדולינה של אבא שלו, וכשהיה בן 11 התחיל לנגן גם על בוזוקי. את ההקלטה הראשונה שלו עשה ב-1937, אותה שנה הוא עבר לגור בסלוניקי ונשאר שם בכל תקופת הכיבוש הנאצי. הגרמנים סגרו ב-1941 את חברות התקליטים המקומיות, אבל ציצניס הספיק להקליט כבר למעלה מ-100 שירים. וזה סגנון השירה שלו שנקרא לייקה רמבטיקה, אפשר אולי להגיד רמבטיקה בלדית. אחרי המלחמה הוא עבר לגור באתונה, והיה במשך שנים רבות פעיל ופורה מאוד, טובי הזמרים והזמרות היווניים הקליטו את שיריו. ציצניס הלך לעולמו בבית חולים בלונדון, אחרי ניתוח ריאות בשנת 1984, ביום הולדתו ה-69. ושם, על ראש הגבעה, מעל הים, בקסטרו של סקופלוס, הם מנגנים עכשיו, רק לנו, עוד טיפה תראי, כמעט הגענו. Thank you.
ציצניס. בדרך כלל, אני לא נוהג לנסוע בעקבות מדריכי תיירים, אבל כמו את האי סקופלוס, כך גם את העיירה האיטלקית הקטנה פיטיליאנו, גיליתי תוך כדי קריאה אקראית במדריך לתייר בדרום טוסקנה, מה שאומר באמת שאסור להיות מקובע על שום דבר. מה שתפס אותי זה שקראתי במדריך שהעיירה הזאת, פטיליאנו, נקראת גם פיקולה ג'רוזלמה, כלומר ירושלים הקטנה, וגם עיר מקלט, כן, עיר מקלט, בגלל שהיא נתנה מקלט ליהודים שהגיעו אליה במאה ה-16, אחרי שגורשו מרומא על ידי האפיפיור. אז למחרת קריאתי במדריך הזה, בבוקר מאי בהיר, יצאנו מרומא ונסענו במכונית שכורה אל פיטיליאנו, עיר המקלט. והשבח לאל שנתן דעה, בינה והשכל לברואיו, והם המציאו את הפלא הזה שנקרא GPS, שבזכותו לא טעינו לשווא בכבישים הצרים והמתפתלים של טוסקנה, והגענו אחר הצהריים אל פיטיליאנו, שנגלתה לעינינו לפתע, יושבת על צוג גבוה, מראה עוצר נשימה, והיא באמת נראית כמו ירושלים קטנה. הכננו את המכונית בכניסה לעיר, ויצאנו לשוטט בסמטאות צרות ומרוצפות בין בתי אבן עתיקים, עם אוויר הרים צלול כיין כשר ושקט שנשאר תלוי באוויר מאז ימי הביניים. את הלילה העברנו בדירת חדר קטנה ששכרנו אצל אישה מקומית. החדר היה ממוקם בקצה הכפר, כך שמהחלונות נשקפה לעינינו העיירה העתיקה והקסומה הזאת. כשירד הלילה, הצוק עליו יושבת העיר הואר באור צהוב ומחושף. בעלת הבית נכנסה ואמרה שיש לה כאן חוברת בשבילנו. היא אמרה, זה סיפור מאוד חשוב, אתם שבאתם לכאן מישראל, אתם חייבים להכיר את הסיפור הזה. וזה היה סיפורו של בית הכנסת המקומי, שנבנה על ידי ראשוני היהודים שהתיישבו במקום במאה ה-16. כמו כן היא סיפרה לנו שיש בית קברות יהודי לא רחוק. כאן יהודים תמיד היו רצויים והתקבלו בשמחה, היא אמרה לנו לפני שהלכה. ואנחנו הרגשנו רגועים ומוגנים. כמו בעיר מקלט. שיר המעלות לדוד, שמחתי, שמחתי, שמחתי ואומר רים לי, את אדוני שיר המעלות, וזה לקוח מתוך אלבום שנקרא תללי זמרה, מבחר מהמסורת המוזיקלית של יהודי פירנצה בירת טוסקנה. ואני רוצה לומר תודה גדולה למאזין היקר יאיר ניצני ששלח לי את הדיסק הזה. אז ברשותכם נשאר עוד קצת בטוסקנה, בפטיליאנו, פיקולמה ג'רוזלמה, העיר שחוברה לה יחדיו. אחת מאחרוני היהודים שנשארו בפטיליאנו היא האישה הקשישה הלנה סרבי. בריאיון איתה היא מספרת:
הייתי בת 8 כשחוקקו את חוקי הגזע. הקהילה מנתה 60 נפש, זה היה בשנת 1938, והיהודים ספגו התנכלויות קשות. הרבה מהם ברחו לצפון איטליה. בגלל חוקי הגזע אפילו חברים טובים לא באו לבקר אותנו, הפסיקו לקנות בחנות של אבא שלי, ואפילו לא ברחו אותנו לשלום. המצב החמיר כשהצבא הגרמני השלים את כיבוש איטליה בספטמבר 1943, הנאצים הגיעו גם לכאן. כמה מהמשפחות שהתגוררו כאן נמלטו, מצאו מקלט בבתי האיכרים באזור. אחותי וגיסי ברחו, והשכנים הפצירו גם בנו שנמלט. אבי היה אדם מוכר בכל האזור, מכיוון שהייתה לו חנות בדים גדולה. לקוחותיו לשעבר התגייסו לעזור. הם הסתכנו למעננו הרבה מאוד והסתירו אותנו בבתיהם. כך מספרת הלנה סרבי מפטיליאנו. אז כן, העיר הזו הייתה פעם עיר מקלט ונשארה עיר מקלט. למחרת בבוקר הלכנו אל בית הכנסת שממוקם במרכז הכפר, מצאנו אותו חצוב בסלע בקצה הרכס המשקיף אל העמק הירוק. וסביב בית הכנסת היה מערך שלם ששרת את הקהילה היהודית המקומית. יקב ליין כשר, מקווה, תנור לאפיית מצות, בית מטבחיים לשחיטה כשרה. בית הכנסת כבר נהרס בעבר גם על ידי פרועים וגם על ידי מפול אצלעים, עד ששוקם ושוחזר בשנת 1995. הוא כבר לא כל כך פעיל, לעתים רחוקות יש מניין לתפילה, בדרך כלל כשבאים צאצאי הקהילה לערוך שם חתונה או ברית. אבל הוא פתוח כל יום, במשך כל חודשי השנה, כמוזיאון למבקרים. עשינו סיבוב בכל המתחם, עוברים מאגף לאגף, היקב, המקווה, המאפייה. תמונות רבות בשחור לבן שצולמו לפני השואה תלויות שם על הקירות ומעידות על כך שהמקום היה פעם תוסס ושופע חיים. בסוף הסיבוב נכנסנו אל בית התפילה שהיה ריק, שקט, מחוץ לזמן ולמקום. ואני עמדתי שם והתפללתי מנחה ביחיד. בדרך החוצה רכשנו בחנות המזכרות הקטנה בקבוק יין ביאנקי דה פטיליאנו מקרמי טוסקנה. כשר למהדרין בהשגחת הרבנות של פירנצה. שוכנתי בשדה שוכנת בשדה, מתוך האלבום תלה לזמרה מהמסורת המוזיקלית של יהודי פירנצה, בירת טוסקנה, איטליה.
ומאיטליה אנחנו ממשיכים בדרכנו מערבה, אל העיר פורטו, שבצפון פורטוגל. שם אנחנו נמצא את בית הכנסת כדורי, או בשמו הנוסף, מקור חיים, שאת הקמתו יזם ארתור קרלוש דה ברוש בשטו. שמו העברי היה אברהם ישראל בן רוש. כדי לספר מעט על האיש המופלא הזה, צריך לחזור אחורה בזמן, אל אותו לילה נורא, ערב פסח, שנת 1497. כל יהודי פורטוגל נצטוו להביא את ילדיהם מגיל 4 עד 14 לכיכר המרכזית של ליסבון. שם הם נלקחו בכוח מהוריהם ונשלחו למשפחות קתוליות. כשההורים ההמומים והכואבים נגררים לאגני טבילה ענקיים, הכמרים מזליפים עליהם מים וכך הופכים אותם לנוצרים, מומרים, אנוסים בעל כורחם. ועכשיו נריץ את הסרט כמה מאות שנים קדימה, אל העיירה הקטנה אמרנטה, מצפון לפורטו, שם נולד ב-1886 ארתור דה ברוש בשטו, בן למשפחה קתולית. כשהיה בן 9, סבא שלו גילה לו את הסוד. אנחנו נוצרים רק כלפי חוץ. האמת היא שאנחנו יהודים. והוא לקח את הדבר לתשומת ליבו באופן העמוק ביותר. קרא את התנ"ך בפורטוגזית ולמד עברית. כשהתבגר התגייס לצבא פורטוגל, הפך להיות קצין, יצא לקרבות קשים של מלחמת העולם הראשונה, וחזר עם אותות הצטיינות וגבורה. הוא למד תורה, גמרא וקבלה, והחליט להתגייר. אבל הקהילה היהודית אז הייתה חשדנית כלפי צאצאי האנוסים, ורב הקהילה בליסבון סרב לגייר אותו. הוא נסע לטנג'יר, התגייר שם ונימול. אחר כך חזר לפורטו, היו באז כ-17 יהודים, הוא פתח איתם בית כנסת בדירה פרטית. לאט לאט הגיעו עוד ועוד צאצאי האנוסים אל בית הכנסת הזה, ועלתה בראשו הנמרץ של ארתור המחשבה שהגיע הזמן לבנות בית כנסת בפורטו. וכך בשנת 1929 הוא הביא את הלורד כדורי מלונדון כדי להניח אבן פינה לבית הכנסת מקור חיים במרכז פורטו. כעבור 10 שנים נבנה בית הכנסת הגדול והמרשים, והוא הצליח לגייר מחדש קרוב ל-10,000 אנוסים, הקים במקום ישיבה בשם ראש פינה, והוציא עיתון יהודי בשם הלפיד. ולסיפור המרתק הזה, יש המשך מרתק לא פחות. אז יישארו עמנו. אנחנו עם הפאדו הפורטוגזי, וזה נקרא סאודד. הלדר מאונטינהו שר. Sabendo que em tua ausência prazer algum me conforta, no momento em que saíste a saudade entrou-me à porta. No momento em que saíste a saudade entrou-me à porta. Andou em volta da casa como se ela sua fosse, chegou pertinho de mim, puxou um banco e sentou-se. Chegou pertinho de mim, puxou um banco e sentou-se. Estava só e tive pena, disse-me então a saudade, vamos esperar por ela, pode chorar à vontade. Vamos esperar por ela, pode chorar à vontade. Não me larga o momento, toda a noite, todo dia. Enquanto tu não voltares, não quero outra companhia. Enquanto tu não voltares, não quero outra companhia.
compañía. אנחנו חוזרים אל סיפורו של ארתור ברוש בשטו, צאצא האנוסים שהתגייר והקים את בית הכנסת כדורי בפורטו שבצפון פורטוגל. אחרי שהשלים את בניין בית הכנסת, הצליח לגייר אלפי אנוסים, קרוב ל-10,000. והדבר הזה עורר את כעסה ומורת רוחה של הכנסייה, וכך 100 שנה אחרי שנסגרה האינקוויזיציה, הגיע מכתב עלום שם למפקדת הצבא בפורטו, ונכתב בו שהקצין היהודי מנצל מינית את ילדי הישיבה שהקים. הסרן, גיבור המלחמה, הוא עמד לדין על הומוסקסואליות שהייתה מחוץ לחוק. הוא הסביר לשופטים שהוא חייב לעשות לילדים ברית מילה. יצא זכאי, אבל אחר כך בית דין צבאי הרשיע אותו בזה שעריכת ברית מילה היא התנהגות שאינה הולמת קצין. הוא סולק מהצבא, והפנסיה נשללה ממנו. כל הדבר הזה שבר אותו והטיש את רוחו וגופו, הוא נפטר בשנת 1961. יהי זכרו ברוך. כן, הגיבור הזה הלך לעולמו, אבל בית הכנסת שבנה עומד על תילו במלוא תפארתו, בשכונה שקטה בעיר פורטו, ואנחנו הגענו לשם בוקר אחד. השער היה נעול, צלצלנו בפעמון, יצאה נערה בחצאית ארוכה ואמרה לנו שהיא באמצע סיור עם קבוצה של יהודים אמריקאים ואנחנו מוזמנים להצטרף. נכנסנו. בית הכנסת מרשים מאוד, חלל גדול ומפואר. חוץ מבית התפילה יש בו מתחמים רבים ללימוד, לשמחות ואפילו דירה קטנה לרב הקהילה שמגיע מדי פעם מישראל. עלינו לעזרת אנשים עם החבורה האמריקנית, יהודים קשישים ועשירים. על הקירות היו כתובים פסוקים מספר משלי שאנחנו נוהגים לשיר כל ערב שבת לפני הקידוש. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרע, בטח בלב בעלה ושאלה לא יחסר. מה כתוב שם בעברית? שאלה אחת האמריקאיות, והנערה המארחת הצביעה לעברי ואמרה, טוב, אני לא כל כך קוראת עברית, הוא בטח יודע יותר טוב ממני. האמריקאים הביטו לעברי בציפייה, ואני חשבתי, ריבונו של עולם, איך מתרגמים אשת חי לאנגלית? ואז, שיסלח לי השם, נזכרתי בסדרת הטלוויזיה ההיא ואמרתי, it's about the Wonder Woman. A Júlia florista, boêmia e fadista, diz a tradição. Foi nesta Lisboa, figura de proa da nossa canção. Figura bizarra que ao som da guitarra o fado viveu. Vendia flores, mas os seus amores jamais os vendeu. Oh, Júlia florista, tua linda história, o tempo marcou na nossa memória. Oh, Júlia florista, tua voz ecoa nas noites bairristas, boêmias fadistas da nossa Lisboa. Chinela no pé, um ar de ralé no jeito de andar. Se a Júlia passava, Lisboa parava para ouvir cantar. No ar o pregão, na boca a canção, falando de amor. Encostada ao peito, a graça e o jeito do cesto das flores. Oh, Júlia florista, tua linda história, o tempo marcou na nossa memória. Oh, Júlia florista, tua voz ecoa nas noites bairristas, boêmias fadistas da nossa Lisboa. Thank you.
Júlia florista, tua linda história o tempo marcou na nossa memória. Oh, Júlia florista, tua voz ecoa nas noites bairristas, boêmias fadistas da nossa Lisboa. Nas noites bairristas, boêmias fadistas da nossa Lisboa. Nas noites bairristas, boêmias fadistas da nossa Lisboa. Max char al Giulia florista. בתוכנית שעשיתי כאן לפני כמה חודשים, שהקדשתי למוזיקת הפאדו הפורטוגזית, סיפרתי על הביקור שלי בבלמונטה, בבית הכנסת של צאצאי האנוסים. חודשיים לפני הנסיעה לשם, קראתי באינטרנט מאמר על אנוסי בלמונטה, והיה שם לינק לבית מלון מקומי שנמצא, כך כתבו במאמר, במרחק הליכה מבית הכנסת. חשבתי שיכול להיות נפלא לעשות את חג השבועות במקום הזה, ומיהרתי להזמין חדר במלון לליל שבועות. ערב שבועות בצהריים, אנחנו עומדים לצאת מפורטו, הקלדתי את כתובת המלון ב-GPS, ואז אני רואה שהוא אומר לי שזה בספרד. ספרד? מה פתאום ספרד? אני הזמנתי חדר במלון בבלמונטה, פורטוגל. אבל ה-GPS מתעקש. ואני כבר למדתי בדרך הקשה שלא מתווכחים עם GPS. אז מה הסתבר? מי שכתב את המאמר הוא באינטרנט על בלמונטה, עשה לינק למלון בבלמונטה, אבל בספרד. גם שם יש בלמונטה. ואנחנו היינו חייבים לצאת מיד לדרך כדי להגיע לפני כניסת החג. בזמן הנסיעה, אשתי ליד ההגה, ביטלתי את ההזמנה בספרד, וחיפשתי מקום לינה בבלמונטה של פורטוגל. זה לא הלך בקלות. בסופו של דבר מצאתי חדר פנוי במלון שממוקם מרחק של חצי שעה הליכה מהעיירה, שוכן במבנה עתיק שהיה פעם מנזר. שביל אפר קישר בין המלון לעיירה, ואנחנו עלינו עליו והלכנו ברגל לבלמונטה לתפילות חג השבועות. והאמת, זה לא היה בכלל נורא, להפך. הדרך הייתה מקסימה, עוברת בשדות פורחים כשלמטה נשקף עמק ירוק. ויצא הדבר לטובה גם על פי ההלכה, כי יהודים בגלות חוגגים את חג השבועות יומיים, ואורח שבא מישראל אמנם אינו מחויב לחגוג את היום טוב השני, אבל צריך שינהג כמנהג המקום, בעיקר אם הוא נמצא באזור הקהילה היהודית, ויש חשש שאם יראו אותו נוסע ירגישו שהוא לא מכבד את החג שלהם. והיות ובית המלון שלנו היה מחוץ לעיר, לא הייתה לנו בעיה לנסוע משם למחורת החג. כך הסביר לי רב קהילת בלמונטה, הרב אלישע סלס. אותו כבר הזכרתי כאן בתוכנית על פורטוגל, אבל ארצה להוסיף עליו עוד כמה מילים אחרי השיר הבא. והשיר הזה נקרא פאדו או סאודד, פאדו הגעגועים. ואולי הגעגועים האלה באים בגלל שלכל כך הרבה מאנשי פורטוגל זורם דם יהודי בעורקים, ורבים מהם כמובן אפילו לא יודעים את זה. ואנחנו שומעים את זמר הפאדו, קרלוס דה קרמו. Nasce o dia na cidade que me encanta, na minha velha Lisboa de outra vida, e com um nó de saudade na garganta escuto um fado que se entoa à despedida, e com um nó de saudade na garganta escuto um fado que se entoa à despedida. Foi nas tabernas de Alfama, em hora triste, que nasceu esta canção, o seu lamento, na memória dos que vão, tal como o vento.
olhar de quem se ama e não desiste. Na memória dos que vão, tal como o vento. No olhar de quem se ama e não desiste. Quando brilha a antiga chama, o sentimento. Ouço este mar que ressoa enquanto canta. E da bica à madragoa num momento. Volta sempre esta ansiedade da partida. Nasce o dia na cidade que me encanta. Na minha velha Lisboa de outra vida. Quem vive só do passado, sem motivo, fica preso a um destino que o invade. Mas na alma deste fado sempre vivo cresce um canto cristalino sem idade. Mas na alma deste fado sempre vivo cresce um canto cristalino sem idade. É por isso que imagino em liberdade uma gaivota que voa renascida. E já nada me bagoa ou desencanta. Nas ruas desta cidade amanhecida, mas com um nó de saudade na garganta. Escuto um fado que se entoa à despedida. קרלוס דה קרמו, פאדו הגעגוע הפורטוגזי, ואנחנו נשארים בבלמונטי עם הרב אלישע סלס, שהוא רב הקהילה, נולד ב-1957 כנוצרי לכל דבר, בסנטיאגו, בירת צ'ילי. אלישע סלס לא שמע שום דבר מאבותיו על זה שהם היו אנוסים, ויכול להיות שהם באמת לא היו. אבל באופן מוזר, עוד כשהיה נער, נמשך ללכת לבית הכנסת הספרדי היהודי, בשכונה שלו, למרות שהוא התקבל שם בתמיהה ובחשדנות, והזקנים היהודים לא הבינו בדיוק מה עושה כאן הנער הנוצרי הזה, יושב ושותק, אבל משהו משך אותו לחזור לשם, שבת אחר שבת. הוא התחיל לקרוא בתנך, ואז הוא בא ושאל את הכומר של הכנסייה, איך זה שלמרות שיש, הוא אומר במפורש בברית החדשה, שהוא לא בא לשנות דבר מהברית הישנה, איך זה שהנצרות מתירה לאכול חזיר. והרב נתן לו איזו תשובה מתחמקת ולא ברורה, ובעצם השאיר אותו ללא מענה. הוא הבין שהיהדות היא דרך האמת בשבילו, ועלה עם משפחתו לישראל בשנת 1999. אחרי 5 שנות לימוד, יהדות בירושלים הפך לרב אורתודוקסי. כן, ונשלח להיות הרב והמורה הרוחני של קהילת בלמונטה. וכמו אצל היהודים, הוא גילה שיש בקהילה הקטנה הזאת מתח ויריבות בין חמולות שונות. אלה טוענים שאלה לא ממש מקפידים על כשרות בפסח, ואלה טוענים שאלה לא שומרים שבת כמו שצריך, וזה אומר שאם יקימו בית כנסת, אז הוא לשם לא ייכנס ויקים בית כנסת משלו. אז דבר ראשון, הרב אלישע עשה שלום במקום, ואיחד את הקהילה סביב בית כנסת אחד משותף. הוא גם שלח אנשים לישיבה בירושלים ללמוד הלכות שחיטה, מילה והפקת יין כשר. ואני יכול להעיד שהיין הזה, שנקרא יין בלמונטה, שמופק מקרמי הטרסות שמקיפות את העיירה, זה יין משובח ומשובב נפש. אז לחיים, לחייך הרב אלישע, ולחיי אנשי קהילת בלמונטה, ולחייכם, מאזינים יקרים. בשבת נקבלה שמה
senza corbe di burehat ish mi anu ela me yo hat adonai hat ushmo hat de shemul tiferet velit illa velit illa Likrat Shabbat lechu v'nelcha Ki mekor ha-beracha Merosh mikedem nesucha Sof ma'ase b'mahashava techila Merosh mikedem nesucha Sof ma'ase b'mahashava techila techila lecha dodi likrat kala b'ne shabbat neka bella shamor v'zachor v'dibur echad ish mi'anu elam meyuhad Adonai echad ushmo echad l'shem ultiferet velit illa velit illa יצחק לוי שר לך דודי בסגנון יהודי ספרד. בעוד שבפורטוגל יש בזמננו התעוררות גדולה אצל צאצאי האנוסים, הרי שבאנדלוסיה שבדרום ספרד כמעט ולא נשאר זכר ועדות לחיים היהודיים המלאים והתוססים שהיו שם לפני הגירוש. בגרנדה לא מצאנו בית כנסת. אמנם מסעדה צמחונית נחמדה אל פיאנו, שם יכולנו לאכול ארוחה צמחונית חמה ונעימה, בסיביליה יש את הג'ודריה, רחוב היהודים, איפה שהיה הגטו הישן, וזה הכל. בקורדובה יש את כיכר טבריה עם פסל הרמב״ם, המיימונידס. ויש בית כנסת קטן, אבל הוא פתוח רק כמוזיאון שעות מעטות ביום, וכשהגענו היה סגור. אבל נשארה לנו המסורת הנפלאה של שירת משוררי ספרד, ושירת הלדינו. אז הנה יצחק לוי, אונה פסטורה. Pastora, yo a mí, una hija hermosa, de mi chiques yo la adorí, más que a no a mí, de mi chiques yo la adorí, más que a no a mí. Un día que Estábamos en la huerta sentados Le dije yo, por ti mi flor me muero de amor Le dije yo, por ti mi flor me muero de amor Sus brazos me apretó, con amor me besó, me respondió con dulzor, sos chico para amor, me respondió con dulzor, sos chico para amor. La busqui, otro tomó yo la pedrí, ella se olvidó de mí, mas siempre yo la amí. Ella se olvidó de mí, mas siempre yo la amí.
יצחק לוי, ויש מצב שנספיק לשמוע אותו בעוד שיר קטן ומקסים. כל מי שנוסע לטייל בחוץ לארץ, יוצא למסעות ושומר כשרות, יודע שיש לפעמים בעיה עם הדבר הזה, למצוא מוצרים כשרים במקומות רחוקים. וזה היה יום שישי גשום בעיר ליסבון, בירת פורטוגל, ואנחנו נשארנו בלי לחם ויין לשבת האחרונה במסע הזה, כי המלאי שלנו נגמר בדרך הארוכה שעשינו. אני ניסיתי להתקשר למשרדי הקהילה היהודית ואת בית הכנסת, אבל לא היה מענה. בסופו של דבר מצאתי באינטרנט משהו על זה שאולי יש בסופרמרקט ענק שנמצא בבית הקולבו הענק פורטו אינגלז מחלקה של אוכל כשר. עכשיו אני נותן עצה לכל מי שנתקע שבת או יום חול בליסבון פורטוגל ורוצה משהו כשר. אנחנו הגענו לשם, מקום גדול מאוד, ירדנו אל הסופר, לא ראינו שום מחלקה כשרה. מישהו שעובד במקום אמר שהוא לא ממש בטוח, אבל אולי ננסה באזור של הקפואים. אז הלכנו לשם מהר. לפתע אני רואה מרחוק סטנד שכתוב עליו קושר. מה אני אגיד לכם? הסתערתי לכיוונו כמו הצנחנים אל רחבת הכותל. מצאתי שם מעט דברים, אבל בעצם כל מה שיהודי צריך לשבת. יין כשר, גם לבן, גם אדום. מצות בשביל המוצי, פסטרמה ומטבוחה. השתבח שמו. עד כאן המסע הרדיופוני הקצר שלנו על גלי האתר, אל איטליה, ספרד ופורטוגל. אני רוצה לומר תודה גדולה לאלמז מנגיסטו הניהול ההפקה, לרן לוי על הניהול הטכני. אני רוצה לאחל לכם שבת, שלום ומבורך. ניפגש כאן שוב, בלי נדר, שבוע הבא, אותו מקום, אותה שעה. כל טוב וסלמה.